13 ימים בלבד לבחירות. נמצאת איתנו כבר כתבתנו הפוליטית מורן אזולאי. בוקר טוב, בוקר מורן. טוב. וגם חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד. טוב. בוקר טוב לך. טוב, אז מורן, בריף קצר על אירועי היממה האחרונה, דברים שאומר כאן אתמול יושב ראש כחול לבן בני גנץ, עושים מעוררים הרבה תהודה. כן, בעיקר איזה פליק פלק בכחול לבן, שמכניסים את המערכת הפוליטית, את יודעת, לסחרור טבעי, כי זה שבועיים לבחירות. בעצם מדובר על שינוי האסטרטגיה מחיבוק לחרדים, ששמענו אותו עד היום, ואולי מחשבות על קואליציה משותפת או ניסיון להתחבב עליהם. עכשיו אנחנו בעצם מדברים על סיפור אחר לגמרי, שהם רוצים ממשלה חילונית, אומר בני גנץ, וכל הקמפיין, עם הליכוד, וכל הקמפיין עכשיו עובר לשם. טוב, אז עוד מעט יהיה כאן חבר הכנסת משה בוגי יעלון מכחול לבן שיגיב לזה, אבל עוד קודם, חבר הכנסת סער, מה אתה חושב על הרעיון הזה? אתם, כחול לבן, ומי שירצה יצטרף. קודם כל, אני חושב שבני גנץ עשה שירות מאוד גדול לבהירות במערכת הבחירות הזאת. כי אחרי שהם פסלו את נתניהו, עכשיו הם פסלו את כל המפלגות הדתיות, תקומה, הבית היהודי, ש"ס ויהדות התורה, ובעצם הוא העמיד את ההכרעה כפי שהיא. כי מי נשארו הפרטנרים לקואליציה של גנץ באמת? סתיו שפיר, אהוד ברק ומרץ, מפלגת העבודה, או מה שישאר ממנה, והמפלגות הערביות, עם האמירה של אחמד עודה מלפני מספר, כן, איימן עודה, לפני מספר ימים, שהוא לא שולל את זה, אלא הוא מציב תנאים. לא, זו הצגה לא נכונה של המציאות שהם אומרים. זאת בדיוק ההצגה המדויקת. איך הצגה מדויקת? הם רוצים ממשלה חילונית, ליברלית, יהודית, דמוקרטית, איתכם וזהו. אי אפשר, הרי זה טיעון שסותר את עצמו. אתה לא יכול להגיד, אני רוצה ממשלה עם הליכוד, ואני פוסל את המנהיג של הליכוד. זה לא מסתדר עם אחד עם השני. הברירה היא חדה. הם פסלו בעצם את כל המערכת של המחנה הלאומי, של המחנה הימני, בסייג אחד שקראתי היום בעיתון, שקד ובנט, והם בעצם מעמידים את ההכרעה או שמאל או ימין בצורה הברורה. הם פסלו מנהיג של ליכוד, גדעון סער, שלא מצליח להרכיב ממשלה, אז מה האופציה? בפעם הבאה תיקחו אותנו למערכת בחירות שלישית, רק כי נתניהו בגלל כתבי האישום שלו לא מצליח להרכיב ממשלה? תשאלי להגיד לך משהו. אחרי ההצהרה של גנץ אתמול, הייתי אומר שנכון, אין לו ניסיון בלהקים קואליציות ולנהל קואליציות, אבל אחרי ההצהרה של אתמול, אני גם די משוכנע שלא יהיה לו. הם נשמעים די בטוחים כשהם אומרים שכל מיני גורמים בליכוד, כל מיני גורמים בכירים בליכוד, כבר מבינים שנתניהו נטל, ואחרי שנתניהו לא יצליח להרכיב ממשלה, תוכלו להרכיב איתה ממשלה. זה ספין. זה ספין שעושות מספר מפלגות כדי לנסות ולתקוע טריז בליכוד באמצע מערכת הבחירות, אבל הליכוד הוכיח, כולל בתקופות הכי קשות, כולל אחרי שלא הצלחנו להרכיב ממשלה, בחודש מאי, אחדות המטרה ואחדות הפעולה באופן שאי אפשר... אבל מה זה אחדות הפעולה? שדרדרתם את כל המדינה לבחירות, נתניהו לא מצליח להרכיב ממשלה, ואולי גם לא יצליח בפעם הבאה. יכול להיות שאת לא מכירה את האמרה, למי ניתנה הנבואה אחרי חורבן הבית. לא, אני יודעת מה קרה פה רק לא מזמן, הלכנו לבחירות חוזרות. מה שקרה הוא שהגענו למצב שבו 65 המליצו על נתניהו, ומפלגה אחת מתוך המפלגות שהמליצו על נתניהו, החליטה שהיא לא מצטרפת. עזוב, זה כל זה פרשנות, הרגע, אנחנו מדברים לא, על זה שכל מדינת ישראל הולכת לבחירות שיש. אתם נגעתם בהיסטוריה. אם אתם שואלים אותי על האקטואליה, איך את יודעת? אני רואה... אתם כל כך חכמים. שנייה, אבל מה יקרה אם ההיסטוריה באמת תחזור על עצמה? אנחנו תקחו אותנו לסבב שלישי. אני לא משחק במשחק המאים. אבל אתה אומר שיכול... אני קודם כל, את שואלת אותי מה הערכה שלי. המחנה הימני גדול, חזק, יכול להגיע ל-61 ומעלה, ובעזרת השם יגיע למספרים שהוא צריך להגיע, יש לנו את היכולת לעשות את זה, וכרגע הבחירה היא חדה. קואליציה של המחנה הלאומי, או קואליציה של השמאל והמפלגות הערביות, הציבור יכריע ב-17 בספטמבר, מכיוון שאני מכיר את העמדות של הציבור, אני משוכנע ביכולת שלנו לשכנע את הרוב, אז בסקרים זה יגיע כמעט, ובקלפי
תהיה תוצאה קצת שונה. כן, אבל שואל עצמו האזרח הישראלי, מה יקרה אם ממש בעוד זמן קצר, מה שאנחנו רואים בסקרים יתממש, ולא תרכיבו ממשלה, מה יקרה אז? תגידי לי, באיזה מערכת בחירות, מכל מערכות הבחירות האחרונות, הסקרים ניבאו את מה שיהיה? הרי זה ברור שזה לא מה שיקרה. לך אין ספק שנתניהו מרכיב ממשלה. אני אומר שאם אני צריך להעריך ברגע זה מי מרכיב את הממשלה הבאה, זה בנימין נתניהו. ואיך הממשלה הזאת תראה? זאת אומרת, הממשלה רק השותפים הזאת, טבעיים? הממשלה, או אנחנו חייבים להשיג הכרעה לדרך שלנו, ואני רוצה להסביר למה. יש לנו קדנציה עם אתגרי ביטחון ענקים, וגם עם הזדמנויות. יש את הנשיא טראמפ בבית הלבן, זו הזדמנות לממש את האג'נדה תעשו שלנו. תעשו את זה ביחד עם ימינה? זאת הזדמנות לממש את האג'נדה שלנו, שהיא האג'נדה ימנית ברורה, וזה גם מוכח בשנים האחרונות, שהגענו לצעדים שבעבר ביטלו ואמרו בצד השני, אני זוכר שאני אמרתי שטראמפ נבחר, יש לנו הזדמנות להעברת שגרירות ארצות הברית לירושלים. אני זוכר את הלאג, תחפשו את זה בטוויטר, תוכלו למצוא את זה במחוזות השמאל, כן? אותו דבר קרה בנושא ביטול ההשתתפות האמריקאית בהסכם הגרעין עם איראן. אותו דבר קרה בנושא הכרה האמריקאית ברמת הגולן. יש לנו אפשרות להתקדם לפי הדרך שלנו. עכשיו, מה אני רואה כשאנחנו מציגים את הדרך שלנו? קופץ יאיר לפיד, אומר הם מתכוונים לספח פלסטינים. אז א', אמרנו והבהרנו בצורה הכי ברורה, אנחנו רוצים להכין את הריבונות על ההתיישבות שלנו, שמונה 500,000 אזרחים ישראלים. בימין אומרים שזה לא ריאלי. מר לפיד חושב שזה לא מגיע להם. ומה חושפת העובדה שהוא קופץ? שהוא מתנגד גם לעניין הזה, כמו שהוא התנגד כשהוא היה שר אוצר, אני ישבתי איתו בממשלה, לכל בנייה, גם בירושלים וגם בגוש עציון, תמיד הוא היה אומר, זה לא הזמן. אז לכן הברירה בעיני הציבור, הפרשנים והעיתונאים, ותסלחו לי שאני אומר את זה, אוהבים לשחק את המשחק של מה אם, כל מיני ספקולציות על בסיס משהו שאנחנו, אתה יודע, תמיד שיש לו שאתה... יש משהו שראינו רק עכשיו, שמה הלכתם להרכיב ממשלה, והנה אנחנו שוב בבחירות. תמיד אני יודע שמציגים לי שלושה תסריטים, אני יודע שהרביעי יקרה. אני טוען שהכוח בידי הציבור להכריע, ואני מאמין על בסיס העמדות של הציבור, והעובדה שהבחירות מגיעות לצומת מאוד ברורה של הכרעה בין ימין לשמאל, שהציבור ייתן לנו את הכוח, ואני רוצה להגיד לך, אנחנו כבר די קרובים לזה, ואנחנו יכולים להשלים את המהלך הזה. היית רוצה שעוצמה יהודית יעברו את אחוז החסימה? כי יכול להיות שהיה מה שמפריד ביניכם לבין 61 מנדטים. אני בתור איש ימין לא הייתי מצביע לעוצמה לישראל. והסיבה היא פשוטה מאוד. בחודש אפריל הלכנו לבחירות, עוצמה יהודית והבית היהודי ביחד לא עברו בהרבה את אחוז החסימה. לכן אני רואה מציאות קונסיסטנטית שלא עוברים את אחוז החסימה. האם הייתי מאמר על הקול שלי? אני זוכר מה היה ב-92, כמה מפלגות, הימין היה לו רוב בעם, אבל התחייה, והמפלגה של הרב לוינגר, והמפלגה של הרב מזרחי, לא עברו את אחוז החסימה. אבל האם הם לגיטימיים וכמה לשבת בקואליציה שמאל. איתכם? לכן, אנחנו היום לא מקימים קואליציה. אנחנו כרגע הולכים אבל לבחירה. אבל אם אני מצביעת ליכוד, אני רוצה לדעת מי השותפים שלכם. אני קורא לציבור שחשוב שתקום ממשלת ליכוד. אדוני, אבל נדענו לך להציג בעריכות את הגרסה שלך, ואני רק רוצה פה לחדד את העניין הזה. האם עוצמה יהודית ואיתמר בן גביר הם שותפים טבעיים בממשלת נתניהו? אני רוצה לדעת לפני שמצביעה ליכוד, אם אני מצביעה ליכוד. את שואלת השאלות? כן. אני עונה את התשובות. התשובה היא שרק הצבעה לליכוד תבטיח שתקום ממשלת ליכוד. אבל אתה לא נראה כל הצבעה אחרת, כל הצבעה אחרת, כולל ההצבעה למפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה, ולצערי לא יהיו מיוצגות בכנסת הבאה, לא יהיו מיוצגות בכנסת הבאה, וכתוצאה מזה קולות של אנשים שאוחזים בדעות ימניות, ילכו לפח, אבל כרגע הם עומדים על 3% מהציבור בעייתית, כמעט. לא נכונה שמסכנת את עתיד המדינה לפי אמונתנו. אבל האם מבחינתך איתמר בן גביר פסול מלשבת בקואליציה? אתם רוצים לקיים דיון תיאורטי על מפלגות שונות לא תיאורטי, שעל פי הסקרים לא עוברות לדעת. את אחוז החסימה. אנחנו מדברים על אנשים בימין, לא מדברים על אנשים בשמאל. אתם יכולים לדבר איתי על עוד הרבה מאוד רשימות שלא עוברות את אחוז החסימה. אבל יש 3 מנדטים בסקרים. אני אומר שרוב המפלגות על פי הסקרים לא עוברות את אחוז החסימה. אז אתם רוצות למקד את הדיון במפלגות שלא עוברות אחוז החסימה. כי זה חשוב, זה חשוב לדעת לפני שמצביעים מי השותפות הטבעיות שלה. השותפות שלנו, הטבעיות, אלה השותפות שהיו בקואליציה היוצאת.
זה הגוש שממנו אנחנו יוצאים, זה הגוש שמונה היום, מונה ערב הבחירות 61, עכשיו מונה 60, ואני מאמין שיכול להגיע ל-61 פלוס, זאת המערכת. אז אתה מסרב להגיד שהם שותפים טבעיים שלכם, וזו גם תשובה בסדר. אני עונה את התשובות, את יכולה לנסח את השאלות, את יכולה לנסח אותן. 6 או 7 פעמים בניסוח אחר, ואני אענה את התשובות שאני... אנחנו שומעים כבר שראש הממשלה נתניהו התייאש מזה שהם יפרשו, אז הוא מנסה לקחת את הקולות של אחת החסידויות כדי שיצביעו לעוצמה יהודית. מה אתה חושב על רעיון אופציונלי כזה? אני לא מכיר את הדבר הזה. ודיל כמו להוריד את אחוז החסימה עבורם כדי לאפשר להם להיכנס לפעם הבאה? אני בשעתו, כש... דנו בנושא של אחוז החסימה בכנסת ה-19, אני חשבתי שהקפיצה הנוספת היא לא נכונה. אני אגב העליתי, עשיתי, חוקקתי את העלייה ל-2% של אחוז החסימה, חשבתי שהקפיצה הנוספת היא לא נכונה, וגם הערכתי שזה יביא לאיחוד במחנה של המפלגות הערביות. היום אין טעם לדיון תיאורטי כזה, אנחנו לא יודעים מי יהיה מיוצג ומה יהיו העמדות בכנסת הבאה, לגבי אחוז החסימה, אפשר היום להעביר חוק כזה? לפני הבחירות זה לא יעבור, ואחרי הבחירות אנחנו לא יודעים אם זה יעבור. אוקיי, מורן, בואו נחזור קצת לעניינים של הממשלה והקמת הממשלה, והעניינים הפוליטיים הימים האחרונים. גם אתה שומע איתנו ביחד שלשום את ההקלטה שמתפרסמת בערוץ 13 עם איוב קרא וראש הממשלה נתניהו, שאומר לו, אתה השתגעת? מה חשבת כששמעת את ראש הממשלה? מבקש משר התקשורת לפרק אולי את מועצת הכבלים והלוויין. אני שמעתי את שר התקשורת עצמו מעלה את הרעיון הזה בשיחה, אבל אני רוצה להגיד לך לא, ראש הממשלה אמר לו, למה לפזר, לפרק? קודם כל, תהיה לכם קצת סבלנות ודרך ארץ. לא, רק רציתי לדייק את זה. ודרך ארץ. זה דבר טוב, מידה טובה שכדאי להתברך בה. עכשיו אני אומר לכם שמזה זמן, כ-20 שנה, מדובר על רפורמה בפיקוח, למשל על הרפורמה שנקראת ברית המועצות. על איחוד המועצות, על איחוד הרגולציה של הערוצים. פה מה שהיה מדובר, פה מה שעלה בשיחה, היה חוסר סימטריה ביישום הנורמות הרגולטוריות כלפי ערוצי טלוויזיה שונים. זה הנושא שעלה באותה שיחה, כפי שאני שמעתי אותה בטלוויזיה. אז אתה חושב שזה לגיטימי, הדרישה או הבקשה הזאת של ראש הממשלה, הבקשה המפורשת, לפרק רגולטור? תראי, יש בכלל דעה שהיא יותר מלגיטימית, לעבור ממשטר של זיכיונות למשטר של רישיונות, כל מי שעומד בתנאי סף ישדר, וכל המנגנונים האלה של הפיקוח, שאנשים כל כך לא יכולים להבין בכלל על מה יוצא הכסף של המדינה, הם לא כל כך חדושים בעיניי. כן, אבל אתה מתעלם מהנושא של העניין. ראש הממשלה שאומרים שהוא פעל בניגוד עניינים פה, מתערב בתקשורת. משרד המשפטים אומר שיש דברים שאסור היה לו לטפל, והיה צריך להתייעץ לפני כן. והנה אנחנו שומעים. גברת אזולאי, גברת אזולאי. כאן את לא מדייקת, ומפאת כבודך אני אומר, את לא מדייקת בלשון המעטה. בוא, תתגן אותי. אני קראתי היטב את הודעת משרד המשפטים. הודעת משרד המשפטים אמרה בצורה הברורה ביותר, שראש הממשלה רשאי לפעול כראש ממשלה בכל תחומי המדיניות, לרבות תחום התקשורת, הכל בכפוף לנושא שמוזכר בהסדרי ניגוד עניינים. כלומר, אין שום בעיה בשיחה הזאת. שאם יש לו חברים מסוימים, אז הוא לא יכול לטפל בענייניהם. אף אחד לא העלה טענה כזאת כלפי ערוץ 20. אז השיחה הזאת, הכל בסדר איתה. אז תאפשרי לי להביע את עמדותיי, מעט לעת, נותנים לך פה בהרחבה. כן, אני מאוד מודה לכם על כך. מעט לעת, תציגי שאלה. השיחה עמדה סביב נושא ערוץ 20, ערוץ שמייצג את הרוב בעם, שהוא מיעוט בתקשורת, שהייתה סכנה לסגירתו. מה שמשעשע, שאני נמצא פה בגוף תקשורת, והקולגיאליות שלכם כלפי גוף תקשורת, שעמד על סגירתו, אתם בכלל לא... הרי מה הציג ראש הממשלה באותה שיחה? דאגה ורצון למנוע את סגירת ערוץ 20. אני חושב שכל איש תקשורת, בהנחה שאתם בעד פלורליזם בתקשורת, בהנחה שאתם תומכים בערכים דמוקרטיים. אתה פורס כאן הדלת פתוחה. לא, הדלת שלכם נעולה לפי התרשמותי. מבטיחה לך שהדלת מאוד פתוחה. אז בהנחה שאתם בעד פלורליזם ואתם בעד דמוקרטיה, הייתם שמחים
כי הרי אם הייתם שומעים את ראש הממשלה אומר את אותה דברים, נגיד, כשהייתה סכנת סגירה על ערוץ 10, הייתם אומרים, כל הכבוד, שפו. אז לכן אני אומר... רק שלא שמענו אותם, רק שלא שמענו דברים כאלה על ערוץ 10, שמענו דברים הפוכים. אז אני אגיד לך את המשפט של שלומציון, ינאי לשלומציון המלכה. אל תתיירא מהצדוקים ולא מהפרושים, אלא מהצבועים שעושים מעשה זמרי, ומבקשים שכר כפנחס. תגיד, אגב, על איך הוא צעק פעם, כמו ששמענו אותו צועק? זה בכל זאת, אתה יודע, הצצה נדירה לאיך הדברים עובדים מאחורי הקלעים. אני לא יודע איך זה... קודם כל, אני מעולם לא מסרתי ולא אמסור דברים שקורים בחדרים. אני לא חושב שזה... אני לא חושב שאת, היו שואלים אותך, האם הבוס שלך... העורך, המוציא לאור... הבוס שלי לא ראש ממשלה, אתה יודע. אז אנשים ש... האנשים האלה לא מרימים אף פעם את הקול. שואלת אותך, שאלה איזה... צעק, לא צעק. אל תתיירא, לא מהפרושים ולא מהצדוקים, ומבקשים שכר כפנחס. יש מי שטוען, גורמים שונים. שמענו אותו, לא יודעת אם צועק, אבל מרים את קולו בהקשר הזה של התקשורת. מה קרה? יכול להיות שרק תחום התקשורת קרוב לליבו ככה, ותחומים אחרים על בריאות וחינוך היום מתעצבן הרבה פחות? אני מכיר את ראש הממשלה מנושאי מדיניות, לוקח ללב ומדבר מדם ליבו בחדרים סגורים ובשיחות בהרבה מאוד נושאים לאורך השנים. אני יכול לפרט גם, יכולתי לפרט פה רשימה של נושאים לאורך השנים שאני זוכר את זה, בצורה מאוד נרגשת ומאוד, אדם שיש לו שליחות ונלחם על דברים שהוא מאמין בהם, עושה את זה. רק מה הבעיה שלכם? שזה לא למען הערכים שאתם דוגלים בהם. ברור. תגיד, זה כל כך יפה שאתה אגב מגן כל כך על ראש הממשלה, אבל הוא בכלל חושב ש... שלי, הוכחתי את זה כבר, שהיחס שלי לתנועה שלי והיחס שלי גם לראש הממשלה לא מותנה ביחס שלו כלפיי. כלומר, לי יש שיקול של דרך וערכים ועקרונות שאני מאמין בהם, וזה אצלי במקום הראשון. אז אתה לא חותר לא תחתיו? לא העניינים האישיים במקום הראשון. ואני חושב שהטענה הזאת, שהייתה טענה מופרכת כפי שאמרתי בזמן אמת, בוחרי הליכוד שבאו לקלפי בחמישה בפברואר לא קנו אותה, ורוב חברי הליכוד באו ואמרו, אנחנו רוצים את גדעון סער בקדמת הרשימה, והם נתנו את התשובה הכי טובה. אינני יכול להוסיף דבר על התשובה שנתנו בוחרי הליכוד בחמישה בפברואר. אולי תגיד שיש פרנויות, אתה יודע, מסביב, הנשיא כבר אמר את זה. למשל, המתבססות הזה. ראש הממשלה אמר שאמרו לו כל מיני דברים. יכול להיות שאמרו לו כמה דברים ויתאו אותו. שואלת אותי, או היית יכולה לשאול אותי, האם הוא קרא לך לבדוק איתך את הדברים? לא. היחסים ביניכם, אולי תקינים היום? אנחנו עובדים למען מטרה משותפת. אנחנו שייכים לתנועה פוליטית עם ראייה אידיאולוגית מסוימת. זה מה שמאחד אותנו. אנחנו לא חברים שמבלים בבתי קפה, לנו יש תפיסה מסוימת. ויש לך ציפייה להיות שר בכיר לאור ההישג היפה שרשמת בפריימריז? מורן, תראי, אם אני עכשיו... מתייחס לתפקידים שלי אחרי הבחירות, כאילו כבר ניצחנו, הצדנו את הדוב, אנחנו מחלקים את האור שלו, כל אחד כבר דואג לשאיפה האישית שלי. אבל יש הצהרת כוונות, אתה יודע, רשמת הישג יפה. אני חושב שהבחירות קשות, הבחירות צמודות, הבחירות גורליות, ואנחנו צריכים לגייס את הציבור על מנת לנצח בבחירות, ואני מאמין שאנחנו נצח בבחירות. פעם קודמת, לפני הבחירות הקודמות. והתור של... כל אחד, מה הוא רוצה ואיפה הוא רוצה לראות את עצמו. אבל הפיוס ביניכם היה מזויף, כי ראינו לפני הבחירות הקודמות, ממש כמה ימים לפני הבחירות, אתכם מתחבקים, ואחר כך נראה ששוב היחסים הפכו להיות מאוד צוננים. הדברים הם פשוטים מאוד. שנינו שייכים לאותה תנועה פוליטית, שהדרך שלה היא דרך לאומית. זה מה שמאחד בינינו. לכן אנחנו יכולים לעבוד, למען אותה מטרה, גם היום של ניצחון הליכוד בבחירות. האם... אני התחייבתי שבשום דבר, לעולם, אני לא אחלוק על ראש הממשלה. יש לי ראייה שלי, אני אדם עצמאי, אני מכבד את ראש הממשלה כיושב ראש התנועה וכראש הממשלה שלי, ויש לי גם שיקול דעת עצמאי, זה גם בסדר. זה מחבר אותי לשאלה הבאה, ראש הממשלה קרא להחרים את ערוץ 12 וגם את הוועידה שהם מכנסים, אתה תהיה שם?
קודם כל, אנחנו לא מחרימים את ערוץ 12, את יכולה מדי יום לפתוח את תוכניות האקטואליה שלהם, בין אם תעשי את זה בבוקר, בין אם תעשי בזה בערב, את תראי את דוברי הליכוד. אבל בוועידה ביטלו, אבל מי, רגע, ושרים אחרים ביטלו את השתתפותם. יכול להיות שיש לפי שיקול הדעת שלהם, הם היו צריכים לבטל. אני מכבד את בחירתם ואת שיקול הדעת שלי. שיקול הדעת שלי, ללכת לוועידה ולהציג את עמדות הליכוד, ולהגיד למה חשוב להצביע לליכוד, ואני מבטיח לך שחברי הליכוד יהיו מרוצים מהעמדות ומהדרך שאני אייצג אותם, גם בוועידה הזאת. זה בסך הכל אחת מוועידות רבות. היום יש ועידת ג'רוזלם פוסט, ועידת בשבע מחר בבוקר. אני הוזמנתי כדי לייצג את הדרך של הליכוד, וזה מה שאני עושה. ברור. תשמע, יש איזה עניין שהשיח נגד התקשורת, אתה יודע, בימים האחרונים נראה שיח מאוד מאוד חריף, אפילו באופן קיצוני, עיתונאים מככבים בקמפיין הליכוד, ויש אפילו עיתונאי שמסתובב עם מאבטח, גיא פלג, אומרים עליך, אתה ימין ממלכתי, מדוע אתה לא מתייצב ואומר שהשיח הזה בעצם חורג מכל הגבולות הנורמליים? אני תמיד בעד שיח מכבד ובעד שיח ממלכתי, וכך אני תמיד נוהג. אבל אני רוצה, בוא נסתכל על הסיטואציה כפי שהיא. ואני לא מתייחס פה לא לאף עיתונאי ולאף כלי תקשורת, אבל תנסי את, מורן, להיות בנעליו של ראש הממשלה. אתה הולך לשימוע בעוד חודש ימים. כל ערב מתפרסם מתוך חומר הראיות, באופן סלקטיבי, לעתים באופן משובש. אז רק במקרה של ראש הממשלה נתניהו קורה? אני מציע שתקשיבי טיעון, שלפי דעתי חשוב לי לשמוע אותו. את לפני שימוע, בעוד חודש ימים את הולכת לשימוע. בעניינך, כל ערב מתפרסם מתוך חומר הראיות ראיות באופן סלקטיבי, לעתים משובש ותמיד מגמתי, כי בלי קשר לעיתונאי שעושה את עבודתו... זאת סיבה לצלוב עיתונאים, אדוני, זאת סיבה לפרסם קמפיינים, תמונותיהם של עיתונאים, ולגרום לזה שקשה לכם לשמוע דעה אחרת. מאבטח מסתובב עם עיתונאי. בעולם העיתונות שלכם זה קשה כנראה לשמוע משהו שמביא זווית אחרת. אז אני חוזר לטיעון. כאשר מתפרסם מדי ערב חומר מתוך חומר הראיות, ומי שמוציא את החומר... אז העיתונאים אשמים. ומי שמוציא את החומר, זה אדם שיש לו אינטרס. בלי קשר לאדם שמפרסם, האדם שהעביר את חומר הראיות... זו עבודתו, למה שלא נדבר אותו? בוא נעשה קנון נדבך, סליחה, אתה מוסיף את זה. אני עוד לא סיימתי את הטיעון, כבר פעם רביעית שאתן קוטות אותי. כן, אבל אתה תוקף את עיתונאים ללא הרף. אני לא תקפתי עיתונאים. לידך עיתונאית. לא תקפתי בכלל. ואם היה מגיע חומר כזה לידי, לא תקפתי את העיתונאי ולא את העיתונות במילה אחת. אמרתי תנסו, ואתן לא מסוגלות לראות את הדברים בעיניים של אדם שעומד בפני שימוע, נלחם על חייו בעוד חודש, וכל ערב מופיעים מתוך חומר הראיות באופן סלקטיבי ובאופן מגמתי, ראיות מתוך תיק הראיות, והוא רוצה את זכותו להליך הוגן. למה אתם לא מסוגלים פעם אחת להציג שאלה אחת מהכיוון השני, להגיד באמת... יש כאן איזושהי בעיה. הוא יכול היה להביא את זה, אבל אתה מרגיש נוח, אבל לפרסם תמונה של עיתונאים, אוזני דמבור, ולתקוף אותו? אני מסתייג מזה. אני חושב שזה לא ראוי. אני חושב שזה לא היה ראוי. והתמונות של עיתונאים בתוך קמפיין הליכוד, עם זה אתה מרגיש נוח? אני אומר עוד פעם. בוא נדבר, קודם כל, אנחנו מדברים על דמוקרטיה, הזכות להליך הוגן זה חלק ממכלול הערכים הדמוקרטיים. ואני חוזר ואומר, השיח, גם כלפי העיתונות, בעיניי, צריך להיות מכבד וממלכתי. אבל אני מצפה שבשם הפלורליזם, וגם בשם הדבר האנושי הבסיסי, יש בפרקי אבות משפט מאוד יפה, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. כלומר, אל תשפוט אדם לכף חובה עד שהיית בסיטואציה שבו הוא נמצא. תסתכלו גם באיזה סיטואציה נמצא ראש הממשלה. אני כבר לא מדבר על חוסר האיזון המובנה בתקשורת, שהוא קיים. אז אתה מרגיש נוח עם זה שעיתונאים מככבים בקמפיין הליכוד? אני לא אמרתי את זה. אני גם היו מקרים... תגנה את זה. היו גם מקרים ש... למשל, אני אתן לך דוגמה אחת, שהיה דבר מסוים באולפן הליכוד טבעי כלפי אברמוביץ', ואני הסתייגתי מזה ברבים, ואני אמרתי את זה ברבים. אבל אם גם בקמפיין הליכוד אין חדה. אנחנו לא במבחן ש... אתם מעמידים אותנו במבחן, תגנה, תגנה, תגנה. אנחנו צריכים להוכיח משהו. אבל אתה מסתייג מהמתקפה על העיתונאי גיא פלג? אתם צריכים, אני כבר עניתי לשאלה אחת שלך בעניין פרסום מסוים, ואמרתי לך שהוא לא ראוי. בזה
הנושא מוצע. עכשיו בואו נעבור לשאלה, האם ראש הממשלה והליכוד זוכים בתקשורת ליחס מאוזן, ליחס ראוי? האם ראש הממשלה, האם יש דיון תקשורתי, אמיתי, בצד המשפטי, בצד המשפטי, חודש לפני שימוע, האם הם מובאים ברצינות, לא מפי דוברי הליכוד, מפי כתבי משפט ופרשני משפט. אתה כפרשן משפט לשעבר, לא היית מפרסם את הסיפור הזה? לא, אני מסביר לכם רגע משהו. אני שואלת אותך, האם לא היית מפרסם את זה? אני לא אמרתי את זה, אבל לא אמרתי את זה. אמרתי רק, תנסו להיכנס לנעליו של ראש הממשלה. וכאן אני בא ואני אומר לכם את הדבר הזה. נגיד שיש דיון תקשורתי לפני שימוע. אז אתה מצפה שבקרב, נגיד, פרשני המשפט וכתבי המשפט, יהיו גם כאלה שיבואו ויטילו ספק, סימני שאלה. Okay. כאשר אתה שומע את אלה שמסקרים, מדקלמים מדף המסרים של מושאי הסיקור, זה בעיניי okay. לא עיתונות חופשית. זה סוג של עיתונות מגויסת. חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד, מורן שלה נוספת, קיבלנו את התשובות. תודה רבה לך. תודה.